שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, אנחנו ממש רגע לפני חישוב ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. וכשרוצים לעשות חישובים, מה אנחנו אוהבים? נכון, לעבור למטריצות. שיעור שעבר, ראינו כבר את המוטיבציה איך להגדיר ערך עצמי ווקטור עצמי למטריצה, כדי שיהיה לנו קל לעבור מאופרטור למטריצה וממטריצה חזרה לאופרטור. אז עכשיו הגיע הזמן להתאים את התיאוריה עבור מטריצות. בואו נתחיל. אז תחילה נזכר בתיאוריה של אופרטור, כדי שנדע מה אנחנו רוצים להעביר מאופרטורים למטריצות. עזבי מרחב וקטורי מעל לשדה F, ממימד N, ה-N יהיה מאוד חשוב, T מביא ל-V, אופרטור ליניארי. V שונה מ-0 ב-V, נקרא וקטור עצמי של T, אם קיים סקלר למדה ב-F, בשדה, כך ש-TV שווה למדה V. והסקלר למדה נקרא ערך עצמי של T המתאים ל-V. עכשיו בואו נראה מהי התיאוריה. T נקרא לחסין אם קיים ל-V בסיס B, כך שהמטריצה מייצגת את T לפי B היא אלכסונית. עבור ערך עצמי למדה, הגדרנו V למדה להיות כל ה-V'ים ב-V, כך ש-TV שווה למדה V, כל הוקטורים העצמיים כולל וקטור ה-0, ראינו שהדבר הזה, הקבוצה הזו היא תת מרחב של V, והמימד נקרא ריבוי גיאומטרי של למדה. למדה שווה 0, ערך עצמי של T, אם ורק אם T לא הפיך. המרחב העצמי של למדה שווה 0 הוא הגרעין של T. אנחנו מיד נראה איך כל זה יסתדר גם במטריצות. הלאה, וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים ליניארית, וראינו ש-T לחסין, מה שכתוב כאן, אם ורק אם, קיים בסיס המורכב כולו מוקטורים עצמיים, אם ורק אם, סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-N. וכאמור, בשיעור הזה אנחנו נגדיר את כל המונחים ואת כל התיאוריה הרלוונטיים עבור מטריצות. אתה אוהב רלוונטי? גם אני. רק דברים רלוונטיים. אז בואו נתחיל. כמובן מתחילים מההגדרה. A, מטריצה ריבועית מסדר N על N עם איברים בשדה F. וקטור V שונה מ-0 ב-Fn נקרא וקטור עצמי של A. אם קיים סקלר למדה בשדה F, כך ש AV שווה למדה V. הסקלר למדה נקרא ערך עצמי של A, המתאים לוקטור העצמי V. ושימו לב, כשהגדרנו באופרטור, היה חייב אופרטור T מביא ל-V. למה? הפעלנו T ורצינו שהתמונה תהיה כפולה של V. כאן אנחנו כופלים את A ב-V, ומה אנחנו רוצים שתהיה התוצאה? כפולה של V. ולכן נותנים וקטור ב-Fn, רוצים לקבל וקטור ב-Fn אחרי הכפל. אז אין ברירה, המטריצה חייבת להיות ריבועית. בואו נראה רגע דוגמה. נסתכל על המטריצה A מסדר 2 על 2 עם איברים ממשיים, A שווה ל-2, 2, 2, 2. אז, שוב, אנחנו עוד לא יודעים לחשב, עוסקים קצת בניחושים. בואו נכפול את A בוקטור 1, 1. מה נקבל? 2, 2, 2, 2 כפול 1, 1 שווה ל-4, 4. עכשיו זכרו מה אנחנו מחפשים. AV שווה למדה V. ה-V שלי הוא 1, 1. אני רוצה לקבל פה כפולה של 1, 1. לכן בואו נוציא 4 החוצה כדי לקבל 1, 1. נקבל 4 כפול 1, 1. A כפול 1, 1 שווה 4 כפול 1, 1. מה קיבלתי פה? לפי ההגדרה שזה עתה כתבנו, קיבלנו ש-V1 שהוא 1, 1, הוא וקטור עצמי, למדה 1 שהוא 4, הוא ערך עצמי מתאים. בואו נעשה עוד ניחוש, ניקח את A ונכפול ב-1 מינוס 1. ניקח את המטריצה, 1 מינוס 1 פירושו עמודה ראשונה פחות שנייה, כמובן מקבלים 0, 0. A כפול 1 מינוס 1 נותן לי 0, 0, שזה 0 כפול 1 מינוס 1. וקטור ה-0, סקלר 0. 0 כפול 1 מינוס 1. והנה מקרה שבו למדה 2 שווה 0 הוא ערך עצמי של A, עם וקטור עצמי מתאים 1 מינוס 1. שימו לב שקיבלתי פה שני וקטורים עצמיים V1 ו-V2 ב-R2, שהם וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים, והם נמצאים ב-R2. זוכרים מה אנחנו יודעים על וקטורים עצמיים ששייכים לערכים עצמיים שונים? את זה אנחנו מיד ננסח גם פה, שהם בלתי תלויים, ואתם יכולים כבר לראות ש-1, 1 ו-1 מינוס 1 הם בלתי תלויים. הנה דוגמה, אפילו למשפט ההוא.
אנחנו עוד מעט נראה שזה לא במקרה. עכשיו בואו נתחיל להתאים את כל שאר התיאוריה. נזכור שאם יש לנו אופרטור T מ-Fn ל-Fn שמוגדר על ידי TV שווה ל-AV, כש-A מטריצה ריבועית N על N, במקרה הזה עבור אופרטורים כאלה, אם אנחנו נחשב את המטריצה המייצגת את T לפי הבסיס הסטנדרטי של Fn, מי תהיה המטריצה המייצגת? נכון, זו תהיה המטריצה A. קחו את האופרטור הזה, חשבו לפי ההגדרה את המטריצה המייצגת לפי סטנדרטי. מה יוצאת המטריצה? אנחנו כבר הוכחנו את זה, המטריצה A. לכן יוצא לחשב A כפול V, זה אותו דבר כמו לחשב TV. אם אני מחשב את TV עבור אופרטור, מה אני צריך לעשות? לכפול ב-A. ואם אני כופלת ב-A, מה עשיתי? חישבתי TV. ולכן יוצא ש-AV שקול ל-TV. מכאן, כל מה שנכון עבור T, נכון עבור A. יש לכם אופרטור? מה שאתם עושים עם האופרטור, בעצם אתם עושים עם המטריצה. ולכן, לעבוד עם אופרטור או עם מטריצה, זה אותו הדבר. וכל מה שנותר לעשות זה לחזור על התיאוריה במונחי מטריצות. כאשר, כשיש לנו מטריצה, המרחב V שלי הופך להיות Fn. וקטורים עצמיים של T נמצאים ב-V, וקטורים עצמיים אצלנו נמצאים ב-Fn. למה? כי האופרטור שלי במקרה של AV, האופרטור הוא מ-Fn ל-Fn. זה ה-V. זה מקרה פרטי של T אופרטור כללי. עכשיו אנחנו עוברים למקרה הפרטי שבו V שווה ל-Fn ו-T מוגדר על ידי TV שווה ל-AV. וכל התיאוריה נכונה, כי אם היא נכונה תמיד, היא נכונה גם בפרט. עכשיו רק נכתוב אותה במקרה הפרטי הזה. אז בואו נצא לדרך. הנה ההתאמות. מרחב עצמי של ערך עצמי למדה. זוכרים מה זה? הנה אני מזכירה לכם. TV שווה למדה V, כל הוקטורים העצמיים, אבל כולל וקטור האפס, כי וקטור האפס הוא לא וקטור עצמי. מה נעשה הפעם? נגדיר בדיוק את אותו דבר. נסמן את זה V למדה. כל ה-V'ים ב-Fn, כי ה-V שלנו הפעם הוא Fn, כך ש-AV שווה למדה V. אלה כל הוקטורים העצמיים של A, עם וקטור האפס, כי גם וקטור האפס יקיים A כפול 0 שווה למדה כפול 0. הפעם, הדבר הזה, הקבוצה הזו, מוכלת ב-Fn. בדיוק כפי ש-V למדה הוא תת מרחב של V, גם הפעם V למדה זה תת מרחב של V. לא נכתוב את כל ההוכחה, אני רק אגיד. להגיד AV שווה למדה V, שקול ללהגיד TV שווה למדה V. ב-TV שווה למדה V זה מרחב וקטורי, גם עכשיו זה מרחב וקטורי. זה תת מרחב של V, גם הפעם, רק ש-V ידוע, זה Fn. ולכן זהו תת מרחב. תת מרחב, יש לו מימד. מה היה המימד? המימד נקרא הריבוי הגיאומטרי של למדה. אז גם הפעם זה יהיה הריבוי הגיאומטרי של למדה. המימד של המרחב הוא הריבוי הגיאומטרי. עכשיו בואו נראה מה זה אומר שלמדה שווה 0 הוא ערך עצמי של A. אנחנו יודעים מה קורה ב-T, אם ורק אם T לא הפיך. מה נגיד כאן? אם ורק אם A לא הפיכה. למה זה נכון? מצד אחד נוכל להוכיח TV, 0 ערך עצמי אומר שקיים V שונה מ-0 כך ש-T של V שווה ל-0, כלומר T לא הפיך, יש מישהו בגרעין, אבל להגיד את זה זה להגיד AV, עבור V שונה מ-0, AV שווה ל-0 ולכן A לא הפיכה. אז רגע, אני יכולה להוכיח את זה עם T. A מטריצה מייצגת של T, T לא הפיך, אם ורק אם מטריצה מייצגת לא הפיכה. מצד שני, אני יכולה להוכיח את זה נטו עבור מטריצה, בלי להסתכל על T. אז בואו נתחיל להתרגל לדבר על המטריצה ללא ה-T ברקע. אז הנה, בואו נכתוב רגע את ההוכחה בלי להיעזר ב-T. למדה שווה 0 הוא ערך עצמי של A. אם ורק אם קיים V שונה מ-0 ב-Fn, כך שאני עכשיו עומדת לכתוב את ההגדרה של ערך עצמי. AV שווה ל-0V, אבל 0V זה 0. בשורה תחתונה מה כתוב פה? AV שווה 0 כש-V שונה מ-0. רגע, זה קורה אם ורק אם למערכת הליניארית AX שווה 0, יש פתרון לא טריוויאלי.
רגע, ומה אנחנו יודעים אם למערכת ריבועית יש פתרון לא טריוויאלי, למערכת ההומוגנית הריבועית יש פתרון לא טריוויאלי? מה זה אומר? אם ורק אם A לא הפיכה, משפט השקולים. אז הנה, אנחנו יכולים להוכיח עבור מטריצות מבלי להגיע חזרה לאופרטור. אז אנחנו נתרגל לעבוד עם המטריצות ללא האופרטור ברקע. כשנסיים לטפל במטריצות, נחזור חזרה לאופרטורים. אבל רגע, יש לנו עוד תיאוריה להתאים. עכשיו יש לי כמובן מטריצה A מסדר n על n, ויש לי את V להיות Fn, מזכירה לכם. הנה הדבר הבא, A מטריצה n על n לא הפיכה, הרגע אמרנו זה קורה אם ורק אם למדה שווה 0 הוא ערך עצמי. טוב, אז הנה למדה שווה 0 הוא ערך עצמי של A. מזכירה, אם כך, מה יוצא V, המרחב העצמי של 0, זה כל ה-V'ים ב-Fn, כך ש-AV שווה ל-0, V שווה ל-0. רגע, מה כתוב כאן? כל ה-V'ים ב-Fn, כך ש-AV שווה ל-0. מה זה אומר? מי זה המרחב העצמי של 0? המרחב העצמי של 0 הוא מרחב הפתרונות של הממל AX שווה ל-0. ב-T היה לנו גרעין, מה יש לנו כאן? נכון, הפתרונות של מערכת הומוגנית. כשמטריצת המקדמים, זו המטריצה A הנתונה. אם כך, מהו הריבוי הגיאומטרי? הריבוי הגיאומטרי של 0 יהיה מימד מרחב הפתרונות, כלומר n פחות RA. n פחות RA, זוכרים? זה היה גם הקשר עם A עם מטריצה מייצגת, זה בעצם היה מימד הגרעין. רגע, הכל יוצא אותו דבר. נכון, AX שווה 0, מערכת הומוגנית, פותרים מערכת הומוגנית, AX שווה 0, שקול למציאת גרעין של אופרטור. כל הדברים האלה כל הזמן הם אותו דבר, ולכן אנחנו נעשה הפרדה. אבל אני כרגע במטרה שלנו דווקא פה זה לראות את הקשר. הנה הדבר הבא, וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים ליניארית. זה היה נכון ב-T, טוב, זה יהיה נכון גם ב-A, כי לעשות TV זה לעשות AV, עבור אופרטור מאוד ספציפי. לכן אין צורך עכשיו להוכיח את כל זה מחדש. זוכרים? ההוכחה הייתה קצת ארוכה. בואו נראה רגע דוגמה. בואו נסתכל על המטריצה A מסדר 3 על 3 הבאה. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. אנחנו רואים בעין שהדרגה 1, את זה לא צריך לדרג, רואים ישר. מה זה אומר? אם הדרגה היא 1, מה הרגע אמרנו? דרגה 1 זה אומר שהמטריצה לא הפיכה, 3 על 3 מדרגה 1 היא לא הפיכה. מה זה אומר? נכון, ש0 הוא ערך עצמי. אם 0 הוא ערך עצמי, מה יהיה הריבוי הגיאומטרי? הריבוי הגיאומטרי הוא n פחות הדרגה, 3 פחות 1 שזה 2. בנוסף, מי יהיה המרחב העצמי של 0? מרחב הפתרונות של המערכת. מהו מרחב הפתרונות של המערכת? הנה רשמתי לכם אותו פה. לא בעיה לעשות החשבון בראש, יש לי פה משוואה אחת, 1, 2, 3 המקדמים, ולכן יש לי פה A ועוד 2B ועוד 3C שווה ל-0, או אפשר לבודד את A, לקבל מינוס 2B מינוס 3C, ומקבלים פתרון כללי למערכת ההומוגנית המאוד פשוטה, ה-A הוא מינוס 2B מינוס 3C, B ו-C נשארים חופשיים, והנה המרחב העצמי של 0. מרחב הפתרונות של המערכת, AX שווה 0. והמימד, אין, פחות הדרגה, מימד מרחב הפתרונות של מערכת הומוגנית. ושוב, איך כל זה נראה באופרטור? 0 ערך עצמי אם זה לא הפיך, הגרעין שונה מ-0, הגרעין הוא המרחב העצמי, מימד הגרעין זה הריבוי הגיאומטרי של 0. מהו מימד הגרעין? אין פחות מימד התמונה, אבל מימד התמונה זה דרגת המטריצה המייצגת. וואו, זה הכל אותו דבר. נכון, זה הכל אותו הדבר, ועל זה בדיוק אנחנו מסתמכים פה. בואו נמשיך עכשיו עם משפטי לחסון. היו לנו משפטי לחסון עבור אופרטור, בואו נראה איך הם נראים עבור מטריצה. שוב אני מזכירה, T מביא ל-V נקרא לחסין, אם קיים ל-V בסיס B, כך ש-T לפי B אלכסונית. עכשיו בואו נזכר בהגדרה של מטריצה לחסינה. מטריצה ריבועית A נקראת לחסינה אם היא דומה למטריצה אלכסונית. זה לא אותו דבר. כאן כתוב קיים ל-V בסיס. כאן כתוב דומה למטריצה אלכסונית. זה לא בדיוק אותו דבר. איך נחבר בין השניים? בואו נראה.
מה זה אומר ש-T לחסין מעל F? אם ורק אם איזושהי מטריצה מייצגת שלו T לפי S, ששווה לצורך העניין ל-A, תהיה לחסינה מעל F. ראינו משפט ש-T לחסין אם ורק אם מטריצה מייצגת שלו היא לחסינה. זה כבר יכול לקשר לנו את שני המושגים. בואו ניקח מקרה פרטי, זה נכון תמיד, בואו ניקח את המקרה הפרטי, T מ-Fn ל-Fn שמוגדר על ידי TV שווה ל-AV. אז עכשיו מתי T הזה לחסין? אם ורק אם איזושהי מטריצה מייצגת שלו לחסינה. בואו ניקח מייצגת לפי סטנדרטי. מי תהיה המטריצה הזו? נכון, בדיוק A. ולכן T לחסין אם ורק אם A לחסינה, כי היא מייצגת לפי איזשהו בסיס, במקרה שלנו הסטנדרטי. לכן T לחסין מעל F, אם ורק אם A לחסינה מעל F. ועכשיו אנחנו יכולים לעשות התאמה של משפטי לחסון של T עבור המטריצה A. בואו נתחיל. הנה המשפט הראשון. נכתוב אותו עבור T. T לחסין מעל F, אם ורק אם קיים בסיס של V, המורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. ראינו שלמצוא בסיס, כך ש-T בי אלכסונית, קורה אם ורק אם יש בסיס שמורכב מוקטורים עצמיים. את זה כבר הוכחנו. עכשיו בואו ניקח את המשפט הזה ונכתוב אותו במונחי מטריצות. זה נראה כמעט אותו דבר. הנה השינויים שעשיתי. A לחסינה, T הפך ל-A, A לחסינה מעל F כמובן, אם ורק אם קיים בסיס של V. מי זה V אצלנו? Fn. את זה לא שיניתי. אני רק הצגתי מי הוא V, כי עכשיו אני יודעת, זה Fn. המורכב כולו מוקטורים עצמיים של A. זה הכל. הנה המשפט השני. T לחסין מעל F, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-N. מי זה N? המימד של V. זהו, עכשיו את כל זה, במקום לכתוב T, בואו נכתוב A, ובמקום לכתוב V, נכתוב את המרחב שאנחנו כבר מכירים. הנה, A לחסינה מעל F, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-N. מי זה N? המימד של V, אבל מי זה V? Fn. זהו, בואו נראה דוגמה. נחזור למטריצה מדוגמה 2. הנה, ראינו כבר שהדרגה היא 1. זה אומר, למדה 0 ששווה ל-0, ערך עצמי מריבוי גיאומטרי 3 פחות 1. זוכרים? N מינוס RA, זה הריבוי הגיאומטרי של 0. במקרה שלנו יוצא 2. עכשיו, אנחנו יכולים להשתכנע מאוד בקלות, שאם ניקח את A ונכפול באחדים, הנה A כפול אחדים, מה מקבלים? זוכרים, אחדים זה לסכום אברי השורה. סכום כל שורה הוא 6, ולכן מקבלים 6, 6, 6. AV שווה למדה V. A כפול אחדים שווה מספר כפול אחדים, לכן איזה מספר נוציא החוצה? נכון, את 6. מה קיבלנו אם כך? מצאנו עוד ערך עצמי, למדה 1 שהוא 6, עם איזשהו וקטור עצמי, U ששווה ל-1, 1, 1. מה הריבוי הגיאומטרי של 6? אנחנו לא יודעים. אבל אנחנו כן יודעים שריבוי גיאומטרי גדול שווה 1. את זה תמיד נכון. לכן, יש לי פה ריבוי גיאומטרי 2 ויש לי פה ריבוי גיאומטרי גדול שווה 1. אוי, אני רואה שיש פה שאלה. האם תמיד וקטורים עצמיים זה הכל אחדים? אם אתם שמים לב בדוגמה הקודמת, מטריצה 2 על 2, וקטור עצמי הכל 1. כאן הכל 1. כל הזמן יוצא שהכל אחדים זה וקטור עצמי. למה? טוב, זה רק מסיבה אחת פשוטה. אנחנו כרגע עוד לא יודעים לעשות חישובים, אנחנו עוסקים בניחושים. נו, תארו לכם שהווקטור העצמי היה 1, 8 מינוס 15. איך הייתי יכולה לנחש דבר כזה? הכל אחדים מאוד קל לנחש. ולכן כרגע שעוסקים בניחושים, 1, 1, 1, עובד בצורה מאוד נוחה וקל מאוד לנחש וקל להשתכנע שזה נכון. עוד מעט שנוכל לעשות את החישובים לבד, לא לדאוג, 1, 1, 1, ישתתף הרבה פחות. טוב, אם כך הגענו למסקנה שלמדה 1 ששווה ל-6 הוא ערך עצמי מריבוי גיאומטרי לפחות 1, כי ריבוי גיאומטרי תמיד גדול שווה מ-1. לפחות וקטור 1 שונה מ-0, חייב להיות לו. אם כך, מאחר וסכום ריבועים גיאומטריים הוא לא יותר מ-3, למה? כי אנחנו יודעים שווקטורים עצמיים ששייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים. הם נמצאים במרחב ממימד 3,
יותר משלושה בלתי תלויים לא נוכל למצוא בחיים. לכן, סכום ריבועים גיאומטריים יותר משלוש לא נוכל לקבל. אבל רגע, מה כבר מצאנו? למדה 1 שווה 6 הוא ערך עצמי מריבוי גיאומטרי שווה ל-1. למה? יש לי 2 מפה, יש לי לפחות מ-1 מפה, זה כבר 3. יותר מ-3 לא יכול להיות. גדול שווה 3 וגדול לא ייתכן, מסקנה, חייב להיות שווה 3 ואין ברירה. הריבוי הגיאומטרי של 6 חייב להיות 1. והנה, אני כבר יודעת מבלי לדעת לחשב וקטורים עצמיים, אני כבר יודעת לקבוע שהריבוי הגיאומטרי של 6 הוא 1. כלומר, המרחב העצמי, אוסף כל הוקטורים העצמיים של 6, כולל וקטור 0, זה מרחב מממד 1. מצאתי כבר וקטור 1, לכן כל האחרים יהיו פשוט כפולה שלו. תראו כמה הרבה אני יודעת, רק מניחוש וקטור עצמי 1 בודד. זהו, סכום כל הריבועים הגיאומטריים הוא 3. מה זה אומר עכשיו על A? ש-A לחסינה. הנה, אני גם יודעת ש-A לחסינה לפי המשפט. סכום הריבועים הגיאומטריים הוא N אם ורק עם A לחסינה. מצאנו סכום ריבועים גיאומטריים 3. המטריצה A הזאת היא לחסינה. הנה אנחנו יודעים לקבוע את זה. זהו חברים, סיימנו. בשיעור הבא נמשיך את התיאוריה שמאפשרת לנו לחשב ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. תודה רבה לכם.